היי יקרים, היי אהובים, אני מפנה את הסרטון המופלא הזה למנויים היקרים שלי כאן ביוטיוב ואני מאוד מאוד מתרגשת מזה ומאוד ככה שמחה להיות איתכם ישירות בקשר בצורה כזאת של הסרטון וכמובן אני פתוחה לתגובות ולשיתופים. אני אשאיר את הלינקים למטה באיזה צורה אפשר לחזור אליי לתקשורת. לי חשוב לשתף אתכם במשהו אישי, איזושהי הרגשה כזאת שאני חווה בזמן האחרון והיה לי חשוב לשתף אותה איתכם. אני מנהלת את הערוץ הזה כאן כבר די, ככה מבחינתי די הרבה זמן, באופן מאוד קבוע. כל חמישי עולה כאן סרטון בשעה 5 בבוקר, כבר במשך, בשנה האחרונה בטוח, אפילו לפני. ובתקופה של הקורונה זה היה ממש, אני חושבת שזה הייתה הצלה להרבה אנשים שלא יכלו לבוא אליי לטיפולים והם יוכלו להתחבר לתכנים שלי והמשכתי לשדר והמשכתי לעשות והאמת זה מאוד מאוד מילא אותי פנימית. זה נתן לי ממש התרגשות כל פעם שצילמתי סרטון, שהעברתי איזשהו מסר, שנתתי משהו מעצמי גם בימים מורכבים, במיוחד בימים מורכבים שכאלו. וגם בתקופה האחרונה המשכתי לעשות את זה וכבר חזרנו, כביכול חזרנו לשגרה וכל הטיפולים שלי ככה חזרו ועדיין המשכתי לנהל את הערוץ ולהעביר את המסרים ולהיות איתכם. ואני רוצה לשתף אתכם בהרגשה שיש לי בזמן האחרון, שזה בעצם הרגשה של עומס, של כזה התחיל להופיע לי ממש כמו לחץ כזה יותר, נקרא לזה עומס, פשוט עומס, כי יותר אנשים מגיעים למפגשים אישיים איתי ואני מנחה גם סמינרים וגם יש לי את המשפחה שלי ואת הילדים ואת כל החיים כמו שאומרים ואני מאוד מאוד אוהבת לצלם ומאוד אוהבת להעביר ופשוט אני מרגישה את התדירות של הפעם בשבוע שזה ככה, זה מלחיץ אותי לחשוב על זה. כלומר אני כבר מוצאת את הרגעים, את הדקות בהם אני יושבת ועורכת את הסרטון ומצלמת ו אני באמת באמת רוצה לעשות את זה באהבה, באמת כשאני פנויה, באמת לא כשיש לי איזה דדליין. ונכון, יש כזאת חשיבות בשנה הזאת או בשנה וחצי שעשיתי את זה ביום קבוע, בשעה קבועה, וזה נתן מסגרת לנו אולי, גם לי, גם לכם. ואני מאוד בעד דברים קבועים, דברים שנותנים ביטחון, ואני מאוד רוצה ואני אמשיך את הערוץ הזה. פשוט אני רוצה קצת לשנות את האנרגיה של איך שזה זורם. לכבוד השינוי אנרגיה, אני הולכת לעשות איזה צליל מיוחד, אוקיי? והצליל הזה הוא בשביל להראות שאני רוצה קודם כל לעבור עם עצמי שינוי. כי אני בן אדם מאוד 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 ככה יסודי, מזל בתולה, הפרפקציוניזם עדיין חי בו במקומות מסוימים בחיים שלי. ואני רוצה לבחור, אתם רואים את האבן הזאת, זאת אבן סגולה ששייכת לאינטואיציה ויש פה את האבן של התשוקה, של נקראת עין הנמר, של אזור האגן ואני רוצה לחבר אותם, אני רוצה באמת לאחל לעצמי להיות עוד יותר מחוברת לתשוקות שלי, לאינטואיציות שלי ולזרום עם מה שבא לי באותו רגע וזה שיש לי יום קבוע בשבוע, בשעה 5, אני יודעת שאני צריכה להעלות את הסרטון. ברגע הזה, בשלב הזה בחיים שלי, עם כל הטיפולים וכל הדברים שיש לי מסביב, אני מרגישה שזה כמו קצת עוצר לי את היצירתיות. אני אומרת לכם בכנות, ואני רוצה להביא לכם את הדברים הכי טובים שיש במצב באמת שהוא בא לי מהבטן, הוא בא לי מהאינטואיציה, בדיוק כמו שתי האבנים המופלאות האלו. ולכן חשבתי על זה רבות, והיות ואני אדם סופר אחראי, אז החלטתי פשוט לשתף אתכם ולדבר איתכם על זה, וכמובן אני אשמח לשמוע לתגובות, אתם יכולים לשלוח לי, אני אשאיר לכם לינק לוואטסאפ האישי שלי, אני אשאיר לכם לינק לפייסבוק שלי, להודעה הפרטית שתוכלו להיות איתי בקשר, ותשתפו אותי במה שאתם מרגישים. בעקבות מה שאני אגיד עכשיו, אני מרגישה שאני אני רוצה להישאר בערוץ, פשוט בתדירות אחרת. איזו תדירות? אני לא יודעת. אני יודעת שאני עשיתי את העיגול הזה של כל יום חמישי סרטון, ובשלב הזה אני מרגישה שאני רוצה להוריד אותו, ואני רוצה להתחייב לקול הפנימי שלי,
שיוצר את הדברים בקצב שלו, שנותן מקום לכל החלקים, גם לפן הזוגי, גם לפן המשפחתי, גם לפן שלי כמטפלת וכמרפאה, וגם לדברים שאני אוהבת לעשות, כמו ללכת לים ופשוט להיות, אוקיי? אז לכן, בתקופה הזאת ספציפית, אני מרגישה שאני רוצה לייצר עבורכם תוכן ממקום חדש. ממקום לא של מחויבות חיצונית שרשום לי כל יום חמישי יש לי סרטון ואני צריכה לעלות לאוויר, אלא ממקום של בא לי, כאילו בא לי עכשיו לשתף אתכם, בא לי עכשיו להביא לכם תובנה טריה עכשיו מהחיים, בא לי עכשיו, גם בא לי יותר על אינטראקציה, ואני מרגישה שכאן בערוץ אני מניחה את הסרטון ואני רוצה את התגובה, והתגובה מכאן מגיעה, לא מגיעה, כלומר היא מגיעה בצורה פנימית, אני מרגישה אתכם, אבל אני רוצה גם להרגיש אתכם עוד יותר, עוד יותר. והמקומות שבהם אני מרגישה את האנשים עוד יותר זה במפגשים האישיים איתי, בקבוצת פייסבוק שאני מנהלת שנקראת בלוטת התריס שלנו בריאה, אני אשים לכם לינק פה למטה, כמובן למי שזה רלוונטי. המקומות שבהם אני מרגישה את האינטראקציה זה בפייסבוק, בדברים שאני שמה שם ובאנשים שמגיבים, ואני רוצה את האינטראקציה, אני רוצה את התקשורת האינטראקטיבית בינינו, זה ממש ממש משהו שאני רוצה אותו יותר בחיים שלי, את הזרימה הזאת, וזאת הסיבה שאני רוצה לעבור לתדירות אחרת, אני שוב לא יודעת עדיין איזו, אני כן ככה נותנת לעצמי את השפו, אפילו מרימה לעצמי לחיים, עם חלב קוקוס, עם מי קוקוס ומים על כל התקופה הזאת, על כל השבועות האלה שבהם כן שמתי כאן סרטון. אם הייתם יודעים רק באיזה תנאים, במצבים של קורונה, במצבים שהילדים איתי בבית, במצבים של שלא הרגשתי שיש לי כוח, במצבים של עומס גדול, במצבים של שבכלל אני לא בעניין ואני בכל זאת כי התחייבתי, וכן, היו גם הרבה מצבים שפשוט הבאתי את המיטב שבי, וכל כך נהניתי מלערוך ולהעביר ולשים מוזיקה, ואני עדיין אמשיך לעשות את זה. אני אמשיך לעשות את זה באהבה גדולה. אני פשוט רוצה להוריד את עצמי מהמחויבות של פעם בשבוע, כי שוב נכנסו לי עוד הרבה דברים לחיים כרגע שאני רוצה לתת להם מקום, ואני רוצה גם לתת לכם מקום בחיים שלי, אז אולי צורת התקשורת שלנו יכולה ככה לשנות צורה. אני לא מאמינה שיש כזה דבר פרידה, אני מאמינה שיש כזה דבר שינוי צורת הקשר. זאת האמונה שלי. אתם לא תאמינו, בדיוק כשאמרתי שינוי צורת הקשר, אז הטלפון שלי פשוט התנתק, הסוללה נגמרה כנראה, וזהו, שינוי צורת הקשר. אז אני, הנה, שיניתי את צורת הקשר, את הזווית של הצילום, החצובה שלי בקצה אחר, אני פה איתכם כרגע בשינוי צורת הקשר. אז איך אני מסכמת? אני מסכמת בזה שאני פה, אני כאן לכל מי שצריך ורוצה אותי ולשאול ולהתייעץ ולשמוע עוד ובאיזה תדירות כן הייתם רוצים, ומי שרוצה כמובן להגיע לטיפולים, לאבחונים, אני כאן אונליין, פרונטלי, מי שרוצה להיכנס לקבוצה של בלוטת התריס שלנו בריאה, כמובן אני שם נמצאת. בפייסבוק תמשיכו לעקוב אחריי, וכמובן כאן ביוטיוב אני נשארת, אני פשוט נשארת בתדירות חדשה, אולי זאת תהיה הכותרת, בתדירות חדשה. אז זהו, כמו שאני אומרת, אנחנו כמובן פשוט משנים צורה, כמו שעכשיו שנית את הצורה של הצילום ולא נשארתי באופן הקודם, ואני נשארת כאן, בכל זאת אנחנו ביחד בקשר, אני אמשיך להביא לכם תכנים איכותיים, טובים, ממיטב התובנות שלי בתחום הריפוי, ממיטב התובנות שלי בתחום האנרגיה, דברים שעוזרים לי, דברים שעוזרים למטופלים שלי. תרשמו לי אם יש נושאים מיוחדים שאתם רוצים לשמוע עליהם יותר, כי את רוב הדברים אני מביאה מתוכי ומתוך העולם הטיפולי, מתוך הקליניקה, מתוך החיים. אם יש דברים שאתם הייתם רוצים לקבל עליהם יותר סרטונים, תרגילים מוקלטים, אוקיי, דברים שאתם אוהבים במיוחד בערוץ הזה, אני מאוד מאוד אשמח את הערוץ הזה, לראות אותו גדל וצומח, פשוט בקצב חדש, בקצב מתפתח, בצורה אינטואיטיבית, בצורה זורמת, בצורה תשוקתית כזאת. פשוט בא לי לעשות את זה בצורה לא מסודרת. מותר לי,
אני, החיים שלי מאוד ככה, מאוד מאורגנת ואחראית על הרבה תהליכי מיפוי של אנשים, ודווקא פה בערוץ בא לי עכשיו, בתקופה הזאת, פשוט לזרום ולראות מה יוצא ממני. אז תצפו להרבה הפתעות, הפתעות טובות, הפתעות נעימות, שוב, לא יודעת באיזה תדירות, אבל אנחנו נתראה פה, אני נמצאת כמו שאמרתי בעוד מקומות, ואני שולחת לכם המון אהבה, המון תשוקה, המון חיבור לכל החלקים שבכם, שבאמת תהיו קשובים לאינטואיציה שלכם, משהו כבר לא נכון לכם בחיים, תשנו צורה, תשנו צורה, זה כיף, זה אולי קצת מפחיד כי אנחנו לא יודעים איך זה יהיה, אם אני לא יודעת איך זה יהיה, אבל משהו טוב יקרה, משהו טוב יקרה כשקשובים לאינטואיציה ולתשוקה שלנו. אז חיבוק חם, אני מקווה שאני אביא לכם דברים אפילו עוד יותר טובים מעכשיו, פשוט בתדירות חדשה, המון אהבה ממני, נשיקות חדשה.